בוקר טוב ושבוע טוב. אנחנו על סדר היום של יום ראשון. השבוע נציין את יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, ואנחנו נהיה עם האלוף במילואים יום טוב סמיה על מיזם בשם בשביל הנופלים. במסגרתו ידריכו השבוע אלופים במילואים סיורים ברחבי הארץ. אנחנו נפתח אבל עם חג הפועלים שמצוין היום, הלא הוא ה-1 במאי. שניים איתנו, העיתונאי חיים הרזאב, ממקימי ארגון העיתונאים, ודוקטור עמי וטורי, מזכ"ל משותף בארגון כוח לעובדים. שלום לשניכם. שלום. בוקר טוב, חג שמח. בוקר טוב ותכף חג שמח. חיים הרזאב, אתה יודע, אני זוכר לפני 20-30 שנה, 1 במאי, זו הייתה חגיגה. מה קורה עם זה היום? 1 במאי הוא עדיין חגיגה. 1 במאי הוא חגיגה שאנחנו חוגגים כל יום, גם אם אנחנו לא שמים לב לזה, כי הוא מסביבנו 24/7, וכל המהות שלנו כעובדים, כבני אדם, כל זכויות האדם שלנו מבוססות על 1 במאי. אז נכון, מאז שנות ה-90, מאז שחיים רמון קרא את קרביה של ההסתדרות, נקרא לזה כך, כבר אין את המצעדים הגדולים ברחובות הערים, אלא מצעדים קטנים יותר, בעיקר בתל אביב, אבל המצעד הוא לא המהות. המהות היא השמירה, המאבק האינסופי על זכויותיהם של העובדים, של האנשים העמלים, של השכירים, של הפועלים וגם של המובטלים, כדי לקבל חלק ונחלה בעולם הזה, שלא הכל ילך רק לעשירים. כן, אז חיים, בוא תן לנו ככה קצת רקע מאיפה בכלל נולד היום המיוחד הזה, יום הפועלים, שהוחלט שיהיה ב-1 במאי. זהו, ש-1 במאי משום מה בתודעה שלנו במאה ה-21 נתפס דווקא עם הגוש המזרחי, עם הקומוניזם הרוסי של פעם, זה בכלל לא נכון. 1 במאי נולד בארצות הברית כחלק ממאבק של עובדים למען יום עבודה בין 8 שעות. העובדים יצאו להפגנות כל פעם ב-1 במאי, בעלי המפעלים פתחו עליהם באש יחד עם בלשים פרטיים ושוטרים בשכר, וטבחו בעובדים, ומאותו יום הוחלט לציין את ה-1 במאי כיום חג הפועלים, והצבע האדום, כמו החולצה שלי, לזכרם של הפועלים שהקיזו את דמם למען הזכויות של כולנו, ומאז תנועת הפועלים, פרט לדאוג ליום עבודה בין 8 שעות שלנו היום, זה נראה obvious, אבל זה לא היה ככה. קיבלנו את ימי החופשה בתשלום, קיבלנו את הביטוח לתאונות עבודה, קיבלנו חופשת לידה לנשים הרות, וכיום גם לגברים. קיבלנו את כל הזכויות שאנחנו מכירים היום כמובן מאליו, זה לא היה קיים לפני 1 במאי 1886, כשאותם פועלים בשיקגו, ארצות הברית, ערש הקפיטליזם, יצאו להפגין למען זכויות אדם. כן. זה משמעותו של החג הזה. כל מה שאנחנו מכירים נולד אז. אגב, נדמה לי שזה גם בארצות הברית וגם בקנדה, אבל אני רוצה לשאול אותך, חיים, הרי זה בסיס אולי האידיאליזם הסוציאליסטי. והשאלה היא מראש, אם אתה מייחס את החג הזה או את היום הזה, ציון היום הזה, ציון יום הפועלים, לסוציאליזם, זה לא מרחיק באופן אוטומטי מי שמגדיר את עצמו אתה יודע, כמשהו אחר. מהו סוציאליזם בעברית? חברתיות. כל מי שמגדיר את עצמו כחברתי, מגדיר את עצמו כסוציאליסט. היחידים שיש להם אינטרס להקטין את ה-1 במאי, הוא מי שלא יוצא להם ממנו כלום. היינו העשירים, בעלי הכוח, בעלי האמצעים, בעלי הממון, אלה שהדבר היחיד שיכול לקרות להם כתוצאה משוויון, זה אולי לאבד משהו, להפסיד משהו, או חלילה לייצר עולם טוב יותר. לכל שאר האוכלוסייה, 99% מאוכלוסיית, אותו אינטרס בכל העולם, שזה לדאוג לתנאים טובים יותר בעבורם, בעבור ילדיהם, בעבור בני משפחותיהם. זו משמעותו של הסוציאליזם. זה לא קומוניזם, זה סוציאליזם, חברתיות בעברית, ובואו נסכים כן. שחברתיות זה אחלה. אז זהו, את יודע, אני ככה ראיתי, נדמה לי לקראת ה-1 במאי, לקראת היום הזה, נדמה לי הודעות של חדש על צעדות ועל אירועים שהם עושים, זה ממש ממש הצטמצם לאיזה משהו מאוד מאוד נישתי, או שאני טועה. אתה לא טועה, כי התודעה שלנו, אנחנו כבר התרגלנו לשפע של הזכויות שיש לנו היום. זאת אומרת, כל הדברים שעליהם נאבקו אבותינו, סבינו, סבי סבינו, כדי שיהיה לנו את הזכויות, אנחנו יכולים אותם כמובן מאליו. אבל כמו כל זכות, אם לא שומרים עליה, אם לא נאבקים לשמור עליה, היא תלך לאיבוד. אנחנו רואים היום את אנשי ההייטק שתופסים עצמם כתעשייה מוצלחת, בוא, הם עובדים במכרות רק עם גדים נקיים יותר. בכל דור ודור צריך לדאוג שלנו ולדורות הבאים יהיה טוב יותר, זה משמעותו של החג. כן, חיים, אתה מוזמן להישאר איתנו, אני רוצה לפנות לדוקטור עמי וטורי, מזכ"ל משותף בארגון כוח לעובדים. עמי אומר, חיים הרזאב, הוא אומר, תראה, לא חגיגים את זה כמו שחגיגו את זה פעם, כי היום זכויות העובדים השתפרו באופן דרמטי ביחס לשנים קודמות. א', זה נכון שהזכויות השתפרו באופן דרמטי, זה גם נכון שהחגיגות אולי יותר
קטנות מאשר בעבר, גם לא אמורות בהכרח להיות חגיגות. אני מזכיר, היום הזה היסטורית מוגדר כיום מאבק, לא כיום החג של הפועלים, אלא כיום המאבק של הפועלים, זה היה מקורו ההיסטורי, ומאבק עושים בהרבה דרכים, שהאחד במאי, בצעדות באחד במאי, הם ביטוי אפשרי, אבל פעולות של שביתה והפגנות ואחרות שמתרחשות לאורך כל השנה, הן ביטוי הרבה יותר אפקטיבי של אותו מאבק, ולפעמים זה קורה באחד במאי, ולפעמים המאבקים והשביתות האלה הם בימים אחרים. אז אני רוצה לשאול אותך, עמי, היום האחד במאי אתה הולך לצעוד? אני ספציפית לא הולך לצעוד, כי יש לי מטלות. עמי? כן, הקשר איתו נותק, אז אני אחזור אליך, חיים הרזהב, עד שנחדש את הקשר עם דוקטור עמי וטורי. אתה אישית באחד במאי הולך לצעוד, או שאתה הולך להשקיף את זה ככה מהצד? תשמע, אני משתדל כל שנה להשתתף מצעדים, אבל כמו שאמר עמי לפניי, המאבק של העובדים הוא מאבק לאורך כל השנה, 24/7, הוא מאבק של סולידריות, של התאגדות עובדים, של לייצר ביחד ועדים ולהשיג הסכמים קיבוציים כדי שלא כל אחד תתייצב לבד מול המעסיק שלו. כן, אז תן לי ברשותך לחזור לעמי וטורי. אני רוצה לשאול אותך, עמי, אמרת שיש לך מטלות אחרות, אבל בוא נדבר באמת על זכויות העובדים היום בישראל. איך אתה רואה את מצב העובדים היום, או הפועלים, אם בכלל יש מושג כזה פועלים בישראל? עובדים או פועלים, זה תכלס אותו מושג, פשוט מילים שונות בעברית. אוקיי. העובד עובד והפועל פועל, אז בהנחה שאנחנו פועלים, אז כולנו פועלים. האם המצב שלנו טוב יותר מאשר בסוף המאה ה-19? כן. האם המצב בישראל טוב בהשוואה לעולם? תלוי בהשוואה לאיפה. בהשוואה לסקנדינביה אנחנו מקום מאוד נמוך, בהשוואה לאירופה ככה ככה, בהשוואה לארצות הברית מצבנו טוב יותר. כן, כי ארצות הברית היא הרי בירת הקפיטליזם העולמי, ואני רוצה לשאול אותך היום באמת, כמה כוח היום, עמי, יש לכל ארגוני העובדים למיניהם? אנחנו מכירים כמובן את ההסתדרות, ארגון העובדים הגדול ביותר במדינת ישראל, אבל ככלל, כשאנחנו מדברים על איגוד מקצועי, על ארגוני עובדים, כמה כוח יש להם מול המעסיק, מול הממשלה, מול, אתה יודע, מול הקבוצות הריכוז שמחזיקות היום את המשק? לפי מחקר של בנק ישראל, בין 700 ל-800 אלף מהעובדים השכירים בישראל הם חברים או נמצאים תחת ארגון עובדים כלשהו. שזה מעט מדי או שזה בסדר? זה בערך בממוצע של ה-OECD, קצת מתחת, זה אומר באזור ה-22%. זה הרבה יותר נמוך מארצות סקנדינביה, ששם זה נע חלק מהמדינות 70%, ואחרות 60 או 50 פלוס, אבל זה הרבה יותר טוב מארצות הברית, וצריך לציין שאם הייתי לוקח עסקים גדולים יותר, או מקומות עבודה גדולים יותר, אז האחוז הוא גבוה יותר מ-20%, כן. והרבה פעמים גם הישגים של עובדים מאורגנים משפיעים על מעגל הרבה יותר רחב מאשר רק העובדים המאורגנים עצמם שניהלו את המאבק. אוקיי. אם למשל הנהגים בכוח לעובדים מעלים את השכר בחברות שבהם מיוצגים, סביר להניח שזה ישפיע על כל ענף התחבורה, וגם על ענפים נלווים שמשיקים לתחבורה, ושהשכר נגזר שם מהשכר של האלטרנטיבה. דוקטור עמי וטורי, מזכ"ל משותף בארגון כוח לעובדים, תודה רבה לך. אני רוצה לסיים איתך, חיים הרזהב, מה אפשר לאחל היום לעובדים, לפועלים? אתה יודע, פועלים זה כבר כמעט נשמע איזשהו שם גנאי, כשכולם היום הם עובדים בהייטק ובמקצועות, מה שנקרא, נקיים, במרכאות. כמו שאמר עמי, כולנו פועלים, כל השכירים הם פועלים, ולכן נאחל לכולם שתהיה שנה של צדק חלוקתי, שבו נשיג יותר למען כולם, ונעשה שוק עבודה הוגן יותר, טוב יותר, עם פריון גדול יותר, ואז גם מדינה טובה יותר, כפועל יוצא ישיר של זה. העיתונאי חיים הרזהב, תודה רבה לך, ומי שמציין כמובן, ומי שחוגג, חג פועלים שמח, להתראות. חג שמח, להתראות. טוב, מכאן לנושא אחר לגמרי, שבוע נציין את יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, ואת הדקות הקרובות נקדיש למיזם בשם בשביל הנופלים, שנועד לחבר בין הסיפור המיוחד של הארץ ללוחמים שנפלו למענה, וזה יהיה על ידי סיורים בשבילי ארץ ישראל. השבוע יערכו סיורים בהדרכת אלופי צה"ל במילואים, ביניהם מי שהיה מפקד פיקוד הדרום, האלוף במילואים יום טוב סמיה, שלום לך. שלום לך ולמאזינים ולמאזינות.
אז יום טוב, סמי, היית אלוף פיקוד הדרום, אתה מכיר טוב מאוד את גזרת הדרום ורצועת עזה. איזה סיורים אתה הולך לקיים השבוע? אני אעשה את הסיור של השבוע הבא בעצם, או השבוע הזה מתחיל הערב, לכן אתה גם אומר השבוע הזה, נכון? אני אעשה אותו באזור של עוטף עזה, בתצפית מחס שחור, בביקור במטווח על שמו של נבי מראי, שהיה הסגן שלי, אחד הקצינים הדרוזים הטובים שפגשתי בחיי, ונספיק כנראה גם תצפית מסדרות, ולשמוע בעצם מכל הזוויות את העשייה הזאת. אז קודם כל, תספר לנו באמת איך התגייסת ואיך הגעת לפרויקט הזה שנקרא בשביל הנופלים. משחר ימיי בצבא, כמפקד צעיר, בהתחלה כחבר של אבישי, שאתם רואים את תמונתו פה, שהיה איתי חייל ונהרג בלבנון כרב סרן, אני תומך, מאמין ועוזר לכל מפעל הנצחה חי. אני לא נוהג לעזור אלא אם כן אין ברירה במפעלי הנצחה כמו גלעד או אנדרטה או אבן, שזה פחות מדבר, ואני חושב שמפעלי הנצחה החיים האלה, שיזם רוני נומה וכולנו הצטרפנו אחריו, ועוד מפעלים אחרים שאנחנו עושים כבר עשרות שנים, של בין אם זה מרוץ, בין אם זה יום עיון, בין אם זה הענקת פרס עידוד לחוקר באותו תחום שהחלל אהב או שירת או עשה, אלה מפעלים חיים שאני חושב שהם תורמים לשלושת הצדדים במשולש הזה, למשפחה, לחברים שנפלו, לחברים של החברים שנפלו, קרי כן. לנו. אני, כל אירוע שאני הולך לזכרו של אורי אזולאי, או נבי מראי, או אבישי, או כל שם שהוא, אני מרגיש שאני ממשיך לרוץ איתו, אני ממשיך לטייל איתו, אני ממשיך לזרום איתו. עכשיו, יום טוב, אני מבין, כן. זה דור ההמשך. אני חושב שדור ההמשך יאהב ואוהב יותר לראות מפעלים חיים, כמו סיורים וסיפורי מורשת ומפגש חי עם המשפחות, יותר מאשר לבקר בעוד אנדרטה או בעוד גלעד. כן, אז אני מבין, יום טוב סמיה, שבמהלך הסיור שאתה עושה בעוטף עזה, אתה שוזר את סיפורם של הנופלים, של החיילים, של הלוחמים, בעצם בתוך הסיור הזה, הוא בעצם מנסה להעביר קצת מהמורשת שלהם. כן, אני שוזר גם שמית של כמה חברים, פקודים, מפקדים שבחרתי, ובמקרה הזה אני גם הולך לשזור קצת יותר לעומק את הקשר בשדה הקרב בין חיילים שאינם יהודים, זאת אומרת בין חיילי צהל שרובם יהודים לבין החיילים שאינם יהודים, בעיקר מן הסתם מהעדה הדרוזית והצ'רקסית, כי דווקא בתקופה הזאת שאנחנו עוברים של הפיצול הזה בכל מה שקורה בחברה הישראלית, אני אחפש את כל מה שמאחד, כולל סיפור אישי של חייל, קצין שהיה אצלי בגבעתי ונהרג ולא רצו לקבור אותו בבית קברות יהודי כי לא היה רישום שהוא יהודי, ועוד סיפורים מטריפים שבסופו של דבר אנחנו חייבים להציג את האחדות בהם. אוקיי. ולכן גם בחרתי בנבי מראי ובשיר שכתבתי עליו, ואנחנו נשמיע אותו גם בטקס, גם במהלך השבוע בטלוויזיה. ונדבר על הקשר, על הברית האחים הזאת בין הדרוזים ליהודים והישראלים. אלוף במילואים, יום טוב סמיה, תודה רבה לך. תודה לכם, ושזה יהיה שבוע באמת של גבורה וקשר, והכי חשוב, אחדות. כן, לגמרי, תודה לך. רק נציין שמי שרוצה להצטרף לפרויקט הזה ולהירשם, להצטרף לסיורים האלה, פשוט יכול להיכנס בשביל הלוחמים ולהירשם מראש. תודה רבה לכם, אנחנו סיימנו את התוכנית שלנו על סדר היום, שיהיה לכם שבוע טוב, בוקר טוב והמשך צפייה נעימה. להתראות.